הזמן. אז כן, פעם היו אייפונים קטנים. וככל שהעולם מתקדם, במקום לייצר פלאפון כמה שיותר קטן, ויותר חכם, מייצרים פלאפונים כמה שיותר גדולים. ולא יודע, מאוד חכמים, פחות חכמים, אבל זה הכיוון של העידן המודרני. אם פעם היינו מסתפקים, אתם זוכרים את הטנקים, אני קורא להם, טלפונים הטנקים האלה עם האנטנה, עם מוטורולה? זה היה פעם, אז הגענו למצב שאנחנו מקטינים ואז מגדילים. שאלה גדולה בחיים, מה אנחנו בוחרים? מה אנחנו כבני אדם בוחרים לבחור? אפשר לבחור ימינה, אפשר לבחור שמאלה. ימינה זה אורח חיים בריא. שמאלה זה אורח חיים פחות טוב, אבל אוכלים עם העדר. הולכים עם העדר כמו שכולם עושים. מה? למה הלכתי ללמוד נטורופתיה? אז כמו שעליזה ציינה באמת, בגיל 22 גילו לי 3 מחלות חשובות. אחד, הליקובקטר פילורי, הרבה מטופלים שקוראים לו הליקופטר, כי תראו איך שהוא נראה. זה הצורה שלו הכימית, זה ההליקובקטר פילורי. אגב, 2 מדענים זכו לפרס נובל כי הם גילו שהוא החמוד שכזה, הוא זה שגורם אולקוסים בקיבה. עשרות שנים המדע הסתובב בלי תשובה. למה? הרבה אנשים יש אולקוס בקיבה. אז יש לך סטרס, ככה אמרו לי, תשתחרר מהצבא, הכל יעבור, יש לך הרבה סטרס, אתה לוחם, בלה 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 בלה. השתחררתי מהצבא שום דבר לא עבר. המשיכו הכאבים, המשיכה הדלקת, שום דבר לא התרפא. עד שבאמת הלכתי לרופא ואמרנו, תשמע, בוא נעשה הבחנה אמיתית. בוא נשתמש בכלים המדעיים, לא בהוליסטיקה, שאני גם מאמין בו בהוליסטיקה, אבל אני מאוד פרקטי, מאוד מדעי. בוא נשתמש בכלים המדעיים, תעשה קולונוסקופיה, בוא נעשה גסטרוסקופיה, איוסקופיה, תעשה מה שאתה רוצה. אבל אף אחד לא יודע מה יש לי, אני סובל, קשה לי, כואב. דלקת, זה כואב. אז בוא נאבחן. אחרי הרבה שנים שסבלתי בלי להבין, גילו קודם כל את האולקוסים בקיבה, כולל הליקובקטר פילורי וגם קרון דיזיז. אז הקרון דיזיז אני רוצה להראות לכם משהו חשוב. הרבה אנשים מתבלבלים בין קרון לקוליטיס, לתסמונת המעי הרגיש או הרגיז. אז קרון, אחד המאפיינים שלה, כאן בעצם זה הקיבה, פה הוא לא מצויר, אבל כאן בפנים יש איזשהו צינור ענק עצום, מעידק של בערך 7 מטר בתוך הבטן שלנו. זה לא יאומן, יש בגוף הקטנצ'יק הזה. וכאן בסוף המעידק חיבור למעי גס, זה נקרא איליום. הקרון מתבטא מאוד מאוד חזק פה. איפה שאתם רואים את האזורים האדומים, זה מוקדי דלקת של הקרון. אבל כאן בעצם, כמה פלא, יש פה גם את התוספתן החמוד, שהרבה פעמים אנשים מדליקים אותו, כן? אל תדליק אותי, אתם מכירים את המושג הזה? אנשים מתעזבים, אל תדליק אותי, אז הרבה אנשים מדליקים את התוספתן הזה, והוא הופך להיות מודלק. קרון זה בדיוק אותו דבר. זה כאבים איומים כאן. אני מתאר את זה כשהייתי חולה, כאילו בן אדם לוקח פלייר ותולש לך את העיניים החוצה. זה ממש התחושה. זה היום ונורא. לא כיף. לא כיף בכלל. אבל כאן בדיוק, וזה הכי מעניין, מספקים שם המון ויטמינים ומינרלים. לגוף מאוד חשובים. ואם יש לי דלקת, בכמה מוקדים גם, מה שנקרא מעי רוחבי, ואז מעי יורד, לקראת הפיתה בת, יש מה שנקרא מעי גס יורד, ואז חיבור לפיתה בת. גם כאן יש דלקת בדרך כלל בקרון. זה פוגע בהמון ספיגה של המון ויטמינים ומינרלים. כלומר, גם אני אוכל כל הוויטמינים, כל המינרלים, כל החלבונים שאני צריך, ויש לי קרון, מה יספק? גורניש, כמו שאומרים במרוקאי. גורניש, לא יספק. כן. מרוקאית קלאסית. מרוקאית קלאסית, עתיקה. אז מה מאפייני העולם המודרני? כי אנחנו מדברים על לחיות בעולם המודרני, לחיות בריא. אחד קצב שינויים מהר. שימו לב, אייפון, איפה אנחנו בקצב? איזה אייפון יצא לאחרונה? 10? אני כבר לא עוקב. מה הולך פה? התפתחות טכנולוגיה, זה דבר מדהים. התפוצצות המידע. איך אנשים מטופלים רגע, אתה אומר משהו שנייה. אשתי מרצה באנטומיה פיזיולוגיה, היא אומרת לי, תוך כדי ההרצאות, זה דבר מדהים. הסטודנטים, כל מה שאני אומרת, הם כבר נכנסים לגוגל ובוחנים. זה נכון, זה לא נכון, מה גוגל אומר, מה... רגע, אבל אמרת משהו, אבל זה לא נכון, זה לא ככה.
דוקטור גוגל אומר משהו אחר, מה הולך פה? מה שהיה טוב עבורנו אתמול כבר לא טוב עבורנו היום. זה גם אגב, יש איזשהו טרנד של אורח חיים בריא, תאכל אורגני, תעשי ספורט, תאכל סופר פוד, כאילו מפתיצים אותנו בכל מיני מידעים למיניהם, שהם לא תמיד מתאימים לנו אישית. וזה באמת מה שאני עושה בנטורופתיה. יש הרבה קשיים בעולם המודרני, חשיפת יתר לקרינה בתעשייה, כי הם מדברים על זה שגברים בעיקר נגיד שהם חשופים לפלאפון, שמים אותו בכיס, מעלים להם את הסיכון חלילה לבעיות בפרוסטטה ושלפוחית השתן, צריך מאוד להקפיד לא להסתובב תמיד עם הפלאפון בכיס, זה חשוב. סכנות של זיהום אוויר סביבתי, מאוד חשוב גם, כן, קצת לחשוב על העולם שאנחנו חיים בו, הוא חושב עלינו כל הזמן, גם לתת לו איזושהי תמורה. קרינה באוזון, פחד מבריאות לקויה ושל חברת השפע ומזון מעובד. אם לפני 60 שנה אנשים היו מסתובבים ומחפשים כוס אורז, מלפפון, היום אנחנו נכנסים לסופר ומה אנחנו רואים? שפע. לא יודעים מה לבחור כבר, יש עגבניה בצבע כזה ויש מלפפון בצבע ורוד ואנחנו מופצצים במידע שהוא טוב, אבל לפעמים לא יודעים מה לבחור כבר מרוב השפע הזה. אכילה לא מאוזנת, אנחנו עסוקים כל הזמן בהרבה דברים, לא מספיקים לאכול, כמו שמטופלים אומרים, אין לי זמן. מה זה אוכל? אין לי זמן לאכול. אל תגיד עכשיו תקנה נבטים ואין לי זמן לאכול. תן לי דברים, תן לי שווארמה, תן לי פלאפל, ממלא לי את הקיבה, עושה שקט בקיבה, קדימה להתקדם. שינה לא מספקת. איך מטופלת אמרה לי, אני עובדת מאוד בחירה, עורכת דין בחירה, אמרה לי, אני מסיימת לעבוד ב4, אבל בבית אני עובדת עד 11. אני לא מספיקה במשרד. לא מספיקה מה לעשות, יש לי מחויבות, יש לי עבודה שהיא מאוד תובנית, ואני חייבת שבאמת להספיק, כי למחרת יש כבר דדליינים חדשים. חוסר פעילות גופנית, כן, זה אני מפנה לשרון. חוסר שתיית נוזלים מספקת, הרבה אנשים לא יודעים כמה לשתות. אנחנו נדבר על זה תכף. אחד הגדולים זה, כמה זמן נשמע לי עליו? עכשיו זה תודה. סטרס כרוני. יש סטרס לא כרוני ויש סטרס כרוני. תזכרו את המושג הזה. כן, מה עושה הסטרס הכרוני הזה? יש chronic stress, בשפה המקצועית המדעית, שזה אחד הדברים שמאוד מאוד נחקרים. אגב, יש איזשהו מחקר על זברות. שמעתם על הזברות בסוואנה? לא. הזברות, אתם יודעים מה זה זברות, נכון? זברות זה חיות מדהימות. ברגע שטורף, לא משנה איזה מהם, מזנק כלפיהם, אדרנלים שלהם קופץ לשונה. כי הן צריכות מה? לשרוד, לא רוצות למות. הן לא יודעות מי הטורף יבחר. ואז הם מזנקים, הם חקרו אותם, את הזברות, את העדר הזה של הזברות, וראו כשאדרנלין מאוד עולה. אבל כשהטורף כבר טרף את תרפו, תודה לעברית. כשהוא טרף את תרפו, כל האדרנלין שלהם יורד. ואז כל הסטרס הזה שקפץ כדי לשרוד, יתאזן חזרה. מה אנחנו בני אדם עושים? עושים חצי דרך כמו הזברות, מעלים את הסטרס ואת האדרנלין מאוד גדול, אבל לא חוזרים למצב רגיעה. ואז יש עוד דדליין, יש סטרס ועוד סטרס, מה שנקרא בשפה המקצועית chronic stress. מה זה בעצם עושה לגוף שלנו? זה יכול לעשות שתיקת שיניים, מכירים את זה? מרוב סטרס אנשים חורקים שיניים, אקנה ופסוריאטיס, נשירת שיער, סיכון מוגבר להתקפי לב, פגיעה במערכת החיסונית, כי כל הזמן אובר סטרס מעלה קורטיזול, והקורטיזול מחליש את כל המערכת החיסונית. מה? פצעי חום, אפטות, נכון, דיכאון, חרדה ועצבנות, כל הזמן בסטרס, לא יודעים מה לעשות, התפתחות סוכרת, ששועים בעצירות, ירידה בסוף עצם, ועוד ועוד ועוד, שזה לא סימפטי במיוחד. מה הנטורופתיה? בעצם, מה היא? רפואה נטורופתית, כי זה באמת רפואה. היא רפואה שנחקרת, ויש עשרות מחקרים באינטרנט, בפאבמד, אם אתם מכירים את האתר הזה, זה אתר בינלאומי באנגלית, שאפשר לחפש שם מחקרים בכל תחומי הבריאות, רפואה, מדהים, מאוד מעניין. מי ששואל באנגלית זה מאוד עוזר. אז רפואה נטורופתית היא גישה הוליסטית, המערבת ידע מדעי מודרני עם רפואה טבעית ומסורתית. הנטורופתיה באמת מייחסת חשיבות גדולה לקשר בין גוף נפש, ונרחיב על זה עוד שנייה. איך אני מאבחן ומטפל בקליניקה? אז באבחון אנחנו עושים תישול נטורופתי מעמיק ומקיף, גם אירידיולוגיה, אבחון דרך גלגל העין, רפלקסולוגיה שזה גם שיטת אבחון וגם שיטת טיפול בכפות הרגליים,
כמובן אני מבקש בדיקות דם מהמטופל, זה מאוד חשוב. ויש לי שקילה מדויקת שכוללת אחוזי שומן, אחוז מים, מסת שריר, מסת עצם עם משקל בתוך הקליניקה. והטיפול, התחום של הטיפול, אני מתאים אישית, וזה חשוב לי מאוד לדגש על זה, מתאים אישית לאדם את התזונה נכונה ונבונה. שתייה, וזה לא רק 2 ליטר מים ביום, כמו שהרופא אומר לכולם, תשתה 2 ליטר מים ביום, לא, זה לא נכון. צריך להתאים את זה לפי משקל, לפי פעילות גופנית של האדם, זה מותאם אישית. פעילות גופנית כמובן חלק מאוד נכבד מהטיפול שאני נותן. שינה נכונה ונבונה, פרטים בפרטי. רפלקסולוגיה, צמחי מרפא מערבים, תוספי תזונה כהשלמה תזונתית אם צריך, וארומתרפיה זה שיטה בטיפול של שניים מטרים. זהו, נגמר לי הזמן. טוב. אתה יכול. לא רוצה לגזול מזמנכם? אני הייתי רוצה, תעשה איזה סיכום. סיכום. לא להמשיך, זה פשוט סיכום, ומה אתה מחפש, איזה לקוחות אתה מחפש. סיכום הוא לא וכך. מה הכי חשוב? מה הכי חשוב לי? טוב, קודם כל תודה על ההקשבה. מה הכי חשוב לי? אז התחומי התמקדות שלי בטיפול זה תסמונת מטאבולית. אנשים שהם חולים כולסטרול, לחץ דם, גבוה, סוכרת, עודף משקל. אנשים שהם בקרוני סטרס כל הזמן והם לא מספיקים מולטי-טאסקינג, אבל שהם לא יודעים לנהל אותו, ילדים מולטי-טאסק, שאדם יודע אנשים מכורים, כי יש לי התמחות והתמכרויות גם, שזה גם התמכרות לאוכל, אבל זה יכול להיות סמים, אלכוהול, הימורים, כעס, אלה ואחד דברים שאנשים מכורים אליהם. חולי פיברומיאלגיה, הרבה מטופלים, תת פעילות של בעלות התתריס, אנשים שלא רוצים להגיע לאלטרוקסין ולהיות תלויים, שבעלות התתריס, במקום לייצר הורמון טבעי, מייצרים דרך האלטרוקסין הורמון סינתטי, שזה לא מה שהגוף רוצה באמת, ולא מה שהטבע רצה. אז הרבה אנשים מגיעים אליי כדי לא להגיע לתרופות שלהם, גם עם תרופות, לעשות את זה בשיתוף פעולה. בסדר, תודה רבה לכם. תודה רבה. כן. תודה רבה.